אני אעביר את המיקרופון ליוחנן שגם ידריך אותו, רכז ההדרכה שלנו. אנחנו נעלה מכאן חזרה לרכבים. אנחנו נבקש ממי שיכול, בוא נגיד ככה, אני יוצאת נקודת הנחה שכולם פה מחוסנים, מחלימים. מי שלא, אני יודעת על רכב אחד שיהיה למי שלא. אבל מי שיכול לצמצם רכבים, אז עדיף. בסדר? זאת אומרת, אם יש לכם שני מקומות פנויים ברכב ויש רכב לידכם גם עם שניים, אז תתאחדו בבקשה. טוב, אז ערב טוב. אנחנו נפגש הרבה, אבל דבר חשוב, ככה, איך עכשיו ממשיכים מפה? תכף נחזור לרכבים, ומאמין שכולכם חניתם פה למעלה, מיד אחרי הכיכר. עכשיו כשחוזרים לכיכר, אתם לא ממשיכים ישר שוב לשער ממנו הגעתם, אלא בכיכר פונים ימינה, ונוסעים ונוסעים ונוסעים, עד שתגיעו ותראו לכם חומה, זה השער האחורי של שבי שומרון, משם אנחנו יוצאים, חוסכים לכם איזשהו ברבור שלא בטעות תיסעו דרך שכם. חוץ מזה, מכיוון שאנחנו בסוף כן שיירה של כמה רכבים, אנחנו נוסעים על כביש שיש בו עוד רכבים ומניסיון, כן, קשה תמיד לשמור על שיירה, בכל מקרה לרשום בווייז תחנת הרכבת סבסטיה. בסדר, אפילו שזה לא השם ההיסטורי שלה, אבל ככה היא נקראת בווייז, תחנת הרכבת סבסטיה. אז אמרנו שני דברים, קודם כל אני אומר לחזור לרכבים, לנסות כמה שיותר להצטמצם ברכבים, יותר אנשים ברכב. בכיכר ימינה, נוסעים, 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 בסדר, אני אהיה הראשון עם רכב אאוטלנדר לבן, אמרנו זה, ולרשום תחנת הרכבת סבסטיה. כן, מרגע שנצא מהשער, זה ייקח אותנו בנסיעה של 5 דקות עד לשם, שם נחנה ונתחיל. יאללה, תודה רבה, נדבר עד כמה התאריך היום או בכלל בתקופה האחרונה התאריך מתאים להגיע למקום. אתם יכולים, הצגתי את עצמי או לא הצגתי את עצמי, יוחנן גולדין, עובד במרכז סיור ולימוד שומרון, גר באיתמר, ותמיד תמיד שמח לירח ולהדריך אנשים בשומרון, גם מי שלא אורח פה, תמיד אני שמח לראות אותו. אז ככה, אנחנו כרגע נמצאים בתחנת הרכבת, שאמרתי לכם לרשום בווייז, תחנת הרכבת סבסטיה. לחלקכם, הווייז לא עבד, ואולי זה בגלל שהווייז שלכם הוא נאמן להיסטוריה ולאמת ההיסטורית. כי לתחנת הרכבת באמת קוראים תחנת הרכבת מסעודיה. בטעות, בטעות היסטורית שהשתרשה, היא קיבלת השם סבסטיה, ותכף נספר את כל סיפורה. ובאמת הסיפור שהתחנה פה שנמצאת ממש מאחורינו, מתחיל בשנת 1900, כן, לפני 121 שנה, הסולטן של האימפריה העות'מאנית, עבד אל חמיד השני, ככה רוצה לחגוג לעצמו 25 שנות סולטנות, והוא אומר, אני צריך להגדיל את כוחי. ואיך מגדילים את כוחם? כל מי שגר פה באיזה עיר יודע שתמיד בשנת בחירות מחליפים את כל המדרכות בעיר, ובכל רחוב רשום לשירותכם ראש העיר, לשירותכם ראש העיר. אז עבד אל חמיד השני, כן, מכיר את השיטה, והוא אומר, גם אני אעשה את זה, אני אעשה רכבת גדולה באימפריה, רכבת שתחזה את כל החיג'אז, מה שאנחנו קוראים לו, כן, עבר הירדן המזרחית, תרד מדמשק עד למכה ומדינה, מקומות שבהם, כן, כל המוסלמים עולים לרגל, רוב האימפריה שלי מוסלמית, וככה זה יגדיל ויפאר את שמי. וככה הוא יוצא לפרויקט עצום של בניית רכבת, רק תחשבו, אני אומר, היום כמה זמן לוקח לבנות רכבת בישראל, ופה באמת תוך שנים ספורות הוא בונה את הרכבת. ברכבת הזאת יש כוח עבודה טורקי, והרבה ידע גרמני. נכון מאוד, הרבה ידע גרמני, בעצם כל הידע המקצועי של בניית רכבות. כשאני אומר כוח עבודה טורקי, באמת אנחנו יודעים שמתו אלפי חיילים טורקים ועובדים, מתו בשנות בניית הרכבת, בעיקר כמובן באזורים היותר מזרחיים והיותר מדבריים, שם מתו. ותוך כדי שבונים את הרכבת, אומרים, טוב, אם אנחנו כבר בונים רכבת, אז בואו נעשה לה עוד כמה סעיפים, לא רק מדמשק על עבר הירדן המזרחי
עד לארץ חיג'אז, כמו שאומרים, אלא גם נפנה אותה לתוך ארץ ישראל עצמה, וככה בעצם נוצרת רשת של רכבות שאנחנו מכירים אותם היום בתוך ארץ ישראל. קודם כל, הרכבת הראשונה שאנחנו מכירים כרכבת העמק, שלמעשה מגיעה, כן, חוצה, אנחנו מכירים, יש מנהרות הירמוך, חוצה מתחת לירמוך לתוך ארץ ישראל, ומשם מגיעה עד לחיפה. המטרה שלה הייתה קודם כל להיות רכבת לוגיסטית, להביא, בעצם להביא אספקה מנמל חיפה, על מנת שיסייע לבנות את הרכבת, וככה בעצם נוצר לנו הקו שמוכר כרכבת העמק. היום אנחנו, כן, חידשו אותו בשנים האחרונות, והיום הוא מוביל מחיפה לבית שאן. ומתוך רכבת העמק יש לנו עוד סעיף שעכשיו אנחנו נמצאים עליו, שהוא רכבת השומרון מאפולה. יוצא לנו סעיף שהולך דרומה, לג'נין, מג'נין מגיע לפה תחנת מסעודיה, וממסעודיה הסעיף, הרכבת מתפצלת לשני סעיפים, מזרחי ומערבי. הסעיף המזרחי הולך לשכם, אנחנו בזמן הקרוב עוד מעט אנחנו נלך על שרידים של אותו סעיף, והסעיף המערבי הולך לכיוון טולקרם. בהמשך גם הסעיף של טולקרם הוגדל, כן, הוא בעצם הוארך יותר, כי הוא רץ לכיוון מצרים בשנות מלחמת העולם, זה היה משמעותי, ולכן התחנה הזאת מקבלת את השם מסעודיה. היום היינו ממשילים את זה לתחנת רכבת סבידור מרכז, אולי, כן, התחנה הכי מרכזית בישראל, שיש בה הכי הרבה החלפת רכבות, שכולם נפגשים עם כולם, וזה בדיוק השם מסעודיה. מסעודיה, הכוונה היא תחנת השמחה. למה השמחה? כי נפגשים, כן, אני הגעתי, כן, אני עכשיו בדיוק צריך להגיע משכם לחיפה, הבלדות שלי צריך להגיע מטולקרם לחיפה, עוד מישהו עכשיו הגיע מחיפה לשכם, וכולנו נפגשנו פה בדרך, עצרנו פה לקפה, ונפגשנו, וככה תחנת הרכבת הזאת עושה את תפקידה. אמנם היא לא עובדת הרבה שנים, היא עובדת סך הכל מ-1916-17, כן, כבר באמצע מלחמת העולם היא מתחילה לעבוד, עד שנות המרד הערבי הגדול. בשנות המרד הערבי הגדול, הבריטים שעוד החזיקו את הרכבת הזאת, היו צריכים להתחיל לשמור עליה ביתר סט, כי רכבת זה מסמל סמל שלטוני, ולכן הערבים היו פוגעים ברכבת. באיזשהו שלב הבריטים אומרים לעצמם, חלס, עם כל הכבוד אנחנו משקיעים מלא מלא אנרגיה בלשמור על הרכבת של הערבים בשביל הערבים, כן, זה רכבת שמשרתת את הקשר בין ג'נין לטולקרם לשכם, ובשנות המרד הערבי הגדול הרכבת מפסיקה לפעול. זה שונה, זה היה שלב מ-36, המרד הערבי הגדול זה 36 עד 39, אבל הרכבת הפסיקה לעבוד בשלבים, כלומר בהתחלה חלק כן עבד, חלק לא עבד, עד סוף המרד הערבי הגדול הרכבת מפסיקה לעבוד לגמרי. ומה שנשארנו זה בעצם המבנה הזה, כן, המסילות, שהמסילות אתם בעצם עומדים עליהן עכשיו כמובן מפורקות לגמרי, כי ברזל זה אחלה חומר לבניין ולתשתית, וכל הברזלים נלקחים, את הבניין עצמו אין מה לפרק, כלומר אבנים זה לא מה שחסר פה, לא מה שחסר פה באזור, אז הבניין עצמו נשאר. וככה הרכבת יותר מאוחר הופכת להיות בסיס, כן, אחרי 48 הופכת להיות בסיס ירדני קטן, ואחרי 1967 פשוט נשארת פה תחנת רכבת. בשנת 1974, כשגוש אימונים מתחיל לעלות לשומרון, אריאל שרון, שאז הוא בעצם מוביל אותם, אומר לנו, שמעו, יש לי בשבילכם מקום מעולה. תחנת הרכבת, למה תחנת הרכבת? מה היתרונות שלה? קודם כל, זה אדמות מדינה. אף אחד לא יכול להתווכח, להגיד לכם קרקע פרטית. אדמות מדינה, כן, שטח ציבורי, כן, הכי, כן, הכי, הכי בטאבו, אין מה להתווכח את זה. דבר שני, רציתם להגיע לשכם, אז זה יחסית קרוב לשכם. עוד דבר, זה קרוב לציר 60, ראיתם, אנחנו פה ירדנו מכביש 60, נסענו נסיעה של כמה עשרות מטרים והגענו. כן, נמצא מתחת לסבסטיה, בירת ממלכת ישראל, משהו מאוד מאוד סמלי. הנה, פיקס של מקום. וככה, ומבנה בנוי. ומבנה בנוי שאפשר להתמקם סביבו, נכון? וככה מתחילים לעלות לפה. כן, אנחנו מכירים שגוש אמונים, כשהוא עולה את העליות שלו לשומרון, הוא עולה 8 עליות. אז ראשונה הייתה למחנה חורון, בעד 3, מה שנקרא, ליד, מתחת להר גריזים בכניסה לשכם. אבל 7 עליות היו לכאן. עכשיו, כשאני אומר 7 עליות, אל תדמיינו, כן, אני אומר אל תדמיינו, חלקכם אולי, כן, אני קצת צעיר, חלקכם אולי גם הייתם שותפים שם. לא כל העליות היו עליות ענק. יש עליות שהיו עליות של כמה עשרות אנשים בודדים. אבל לאט לאט, מעלייה לעלייה, כן, כמו שאומרים, מעולה לעולה, כוחנו עולה, אז מעלייה לעלייה כוחנו עולה, ומגיעים עוד ועוד אנשים, והעליות גדלות וגדלות, עד שאנחנו מגיעים לחנוכה, תשל"ו, דצמבר 1975, שאז כבר אנחנו מגיעים פה לעלייה של אלפי אנשים, זה גם חנוכה, חופש,
מלא מלא בני נוער מגיעים לפה, מה גם שבאותם ימים יש את ההחלטה באום שהציונות היא גזענות, דבר שיוצר ככה רגשות פטריוטים בעם, ומתכנסים פה כן, אנשי גוש אמונים ואלפי תומכים, ואז ממש מעלינו מרחף המסוק, במסוק טסים שלושה, ראש הממשלה רבין, הרמטכ"ל מוטה גור ושר הביטחון פרס. ורבין, שמאוד מאוד אהב את פרס שישב לידו, אמר לו, יאללה חביבי, האלה החברים שלך, המתנחלים, לך תטפל בהם. ואז פרס נוחת פה, מקבלים אותו בהתחלה בשירה וריקודים, נכנס למרתף של תחנת הרכבת יחד עם הנהגת המתנחלים, ואומר להם, טוב חברים, מצטער, אתם יודעים, אין לכם אישור ממשלה, אתם צריכים להתפנות. והמתנחלים, כן, שכבר רקדו וסמכו לו, לא היו מוכנים לדבר הזה. ואז יוצא החוץ הרב משה לוינגר, זיכרונו לברכה, שבוודאי אתם זוכרים אותה שהיה אדם מאוד מאוד גדול, אבל גם היה שחקן גדול, היה אדם מאוד מאוד דרמטי, תופס את החולצה שלו, כאילו בשתי הידיים, ואומר, יהודים לקרוע, מפנים אותנו מארץ ישראל! עכשיו תדמיינו, אלפי בני נוער שיושבים פה, מתחילה מיד להתפתח איזושהי מאומה, אלוף הפיקוד אומר לפרס, שמה, ככה אי אפשר, פרס גם כן מבין שזה, כן, יהיה אירוע חמור מדי, אומר להם, שמו, פה אי אפשר לדבר, בואו אליי מחר בבוקר ללשכה בתל אביב, נסגור את הדברים כמו שצריך, ובאמת למחרת בבוקר מגיעים ראשי המתנחלים ללשכה בתל אביב של פרס, ושם הם סוגרים את המסמך שאנחנו מכירים כפשרת סבסטיה, פשרת קדום, פשרת סבסטיה. בסדר, זה כתב ידו של שמעון פרס. של אותה פשרה, ויש פה שלושה סעיפים. הסעיף הראשון, המתנחלים יעזבו את סבסטיה. הסעיף השלישי זה הממשלה, קצת כמו היום, הממשלה בעוד כמה חודשים תקיים דיון, מה שנקרא בימינו נקים ועדה. הסעיף השני הוא הסעיף, אתם רואים, עם הכי הרבה מחיקות ותיקונים, הכי ארוך והוא גם הכי משמעותי. הסעיף השני אומר ש-30 משפחות מחברי הגרעין יעברו להתגורר במחנה צבאי סמוך. ועם הדבר הזה חוזרים לפה ראשי המתנחלים, ועד מוצאים לנו בעצם את התמונה האייקונית הבאה, כן? התמונה של, כן, מי שקצת קשור, כן, זה הרב לוינגר, הרב לוינגר וחנן פורט על הכתפיים, וכולם שרים ורוקדים, תחנת הרכבת ברקע שלהם, עמדו ממש כמה, כן, 30 מטר מאיתנו, כולם שרים ורוקדים, כן, וכולם מאוד מאוד שמחים. עכשיו, אני תמיד, כשהסתכלתי על התמונה הזאת, אמרתי, רגע, אתם רציתם, כן, אתם דיברתם על להקים יישוב בשומרון, להקים יישוב בארץ ישראל. עכשיו, יצא לי פה ושם, כן, להעביר ימים רבים בבסיסים צבאיים. לגור בבסיס צבאי, זה החלום שלכם? זה מה שרציתם? בשביל זה אתם כל כך רוקדים ושמחים, ועוד עם משפחה, כן, לעבור לגור במשפחה בבסיס צבאי, בסדר, חדר אוכל משותף, מקלחות, תואלים, לא בדיוק התנאים הכי זה. על מה אתם כל כך רוקדים ושמחים? אבל, קצת קשה לראות מהמרחק שאתם עומדים, אבל יש פה שתי דמויות על הכתפיים, כמו שאמרנו, הרב לוינגר וחנן פורט. הרב לוינגר מסתכל על חנן פורט. אבל חנן פורט, כן, אני אגיד לכם, תעצו להאמין לי, כי אתם קצת רחוקים מהתמונה, חנן פורט מסתכל לשמיים. בעצם הוא עוצם עיניים, ליתר דיוק, אם הייתי עכשיו יושב ומתקן את התמונה הזאת בגרפיקה, הייתי עושה לו עננים. עננים של חלום שיוצאים לו מהראש, וחנן פורט, כן, הוא היה, כן, אנחנו יודעים שהוא היה איש מעשה, והוא גם היה חולה מאוד מאוד גדול. ולמעשה מה שחנן פורט רואה, זה את מה שהולך להיות קדימה. חנן פורט מבין שבמעשה הסמלי הזה של כמה משפחות שיגורו במחנה צבאי, באמת זה לא החלום. אבל זה שבר את הדרך לחלום, שברנו, כן, מה שקרה, עברנו את הקיר, והנה עכשיו אנחנו הולכים לחלום, והנה אנחנו נמצאים פה היום, כן, יותר מ-40 שנה, 45 שנה אחרי, כן, 500,000 יהודים ביהודה ושומרון, קדומים שהם רצו להקים למועצה מקומית, מתוך קדומים יצא גם היישוב אלון מורה. כן, אנחנו מדברים על זה ששנתיים מאוחר יותר אחרי התמונה עולה מנחם בגין לשלטון, והוא ושמיר ביחד מקימים את רוב ההתיישבות שיש לנו ביהודה ושומרון. ובאמת בסופו של דבר, בזכות אותם אנשים חולמים, אנחנו יכולים להגיע לפה היום, להתטייל, להסתובב, לישון בלילה בשבי שומרון, או כל אחד פה, כן, אם מישהו פרשן באיזה מקום אחר בשומרון, אז זה גם עובד. ובאמת בזכות אותם חולמים, שלפעמים אנחנו אולי מסתכלים עליהם כמשוגעים, באמת שלפעמים אולי הם באמת משוגעים, אנחנו יכולים להגיע להרבה הרבה מקומות בחיים.
אז זהו חברים, אנחנו עכשיו נצא לחלום שלנו הלילה, שזה סבסטיה שנמצאת ממש ממש מעלינו. קודם כל אני אומר, כן, ממש קרה בקטע הבטיחותי, רוב המסלול הוא על, כן, הוא על שביל קורקר, מאוד מאוד, כן, מאוד מאוד נוח, וגם לא אמורות להיות מכוניות. הקטע הבטיחותי הכי קריטי פה זה המעבר כביש שתכף נבצע, כביש שפנינו ממנו. בסדר, עכשיו נגיע לשם כולם ביחד, נחכה, צהל יסייע לנו לעבור את הכביש בבטחה. בסדר, אני מבקש פשוט שנעשה את זה כגוש אחד, ואז נלך. חוץ מזה, כל שאר המסלול הוא בצורה מאוד מאוד בטוחה. חנן, מה זה פה מאחורי? פה יש איזשהו גן אירועים קטן של פלסטינים. זהו חברים, אנחנו יוצאים. מישהו מתחיל, כן. גשר של הרכבת. בוואדי לא יכול להיות. אנחנו על גשר של הרכבת, הנה, תראו שם את המבנים. עכשיו, רגע, אני אסלח פה את דברים. רוצים לדעת כמה טיפסנו, הם נותנים צ'ופר עם עובר גבינה לפי ה... לא, לא טיפסנו יותר מדי, אבל זה היה פשוט שיפור, אז ככה... כמה? 700 מטר! לא נורא, אחר כך יש לנו ירידה. בריכה אולימפית וחצי. זה קילומטר וחצי. המתונת. טוב. אני יודע, אני יודע. חברים, אנחנו עכשיו, כמו שאמרנו, נמצאים ממש בשערי העיר, שערי העיר נמצאים פה. כן, מתחילים ממש ככה לראות פה מאחורינו, כן, יש לנו פה את המגדל הראשון, ופה, כן, פשוט אני לא רוצה להקים אתכם בשביל שנלך עוד 50 מטר, אבל תכף, כן, שנקום ונלך, אז תראו, יש פה, כן, אפשר לראות פה את המגדל הבא שמציץ, ומולו, שם יש עוד, כן, עוד מגדל. יש פה בסיסים כבר, כן, הבסיס של החומה פה הוא מתקופת הברזל 2, תקופת המלוכה. אבל מה שאנחנו רואים היום, זה כבר יותר מאוחר, כבר רוב החומה והמגדלים פה, שערי העיר האלה, הם הרודיאנים. ואומנם קצת, ככה, כבר קצת דיברו על זה למטה, כי אפשר שלא לדבר על זה, אבל באמת שמגיעים לשערי סבסטיה, שערי שומרון, למעשה, אי אפשר שלא לדבר על, על הסיפור שקורה פה בשער, בשער העיר שומרון, כי אנחנו ב... מלכים ב', מדברים על ארבעת מצורעים שיושבים בשער העיר ואומרים, וואלה, המצב בעיר מאוד מאוד קשה, יש הרבה רעב, וכן, זה סיפור שאנחנו נדבר עליו בתוך העיר, ואומרים, המצב כל כך קשה שאנחנו לא יודעים מה לעשות, כן? בתוך העיר, כל הכבוד למי שישלים את הצעדים באפליקציה של כללית, זה 2500 צעדים בשבוע, זהו. ככה, הם אומרים, כן, אם נלך עכשיו לעיר, אין אוכל בעיר. אם נלך, כן, אם נלך החוצה, אז גם איננו כל כך, כן? כן, אם אמרנו נבוא העיר והרב בעיר ומתנו שם, כן, ואם אנחנו נלך לשם, נלך למחנה הרם, אנחנו גם כאילו, איננו מה להסיד. כלומר, או שהמצב, כן, נלך למחנה הרם, או שנחיה או שנמות, מה שקרה, יהיה מה שיהיה, יותר גרוע כבר לא יכול להיות. והם באמת הולכים למחנה הרם. ומה שקרה במקביל, כן, אם עכשיו היינו פה בבימוי של סרט, אז התמונה עוברת לתוך העיר, ואלישע מספר, כן, הנביא אלישע אומר בבית המלוכה, כן, מחר שעה סולת בשקל ושעתיים סוערים בשקל בשער שומרון, כן, אומר, המצב עכשיו בעיר מאוד מאוד קשה, אבל מחר, תראו מה זה, יהיה טירוף, הכל יהיה זול. ויען השליש אשר למלך נשען את, כן, ויאמר, הנה השם עושה רובות בשמיים, מה יהיה הדבר הזה? ואז אלישע אומר לו, כן, הנכה רואה בעיניך ומשם לא תאכל. כן, הוא אומר, אתה תראה את זה ולא תזכה לאכול את זה. ובאמת, מה שקורה שהמצורעים יוצאים החוצה, רואים את מה שקורה במחנה הרם, הם באמת בשוק מסתובבים בין האוהלים של מחנה הרם, רואים שמחנה הרם פשוט קמו ונטשו. כן, תחשבו שמחנה הרם יושב פה בעמק שמתחתנו, מחנה נטוש לגמרי, הכל
מלא מלא באוכל, ואז הם הולכים, כן, מתלבטים מה לעשות, בסוף מעבירים את המסר לעיר, אנשי מתלבטים בהתחלה, אולי זה מערב, אולי זה לא מערב, נדלג פה על כל הסיפור הזה כי הוא קצת ארוך, אבל בסוף אנחנו יודעים שיש נבואה והנבואה גם צריכה להתקיים, ולכן בסוף אנשים, כן, אנשים קולטים מה קורה בחוץ, כולם נחפזים, כן, והיצא עם והיבוזו את מחנה הרם, כולם יוצאים בשעתה, כן, והמלך הפקיד את השליש שנשען על ידו על השער, כן, הוא שם את השליש בכל זאת שינהל את מה שקורה בשער העיר, והרמסו העם בשער והימות כאשר דיבר איש האלוהים. כן, כלומר בסוף השליש שעומד פה בשער שלא האמין בדברי הנביא באמת רואה מצד אחד את השפע, מצד שני נרמס על ידי המון ומת. והסיפור הזה חוץ מאיזשהו סיפור באמת מאוד מאוד, כן, אפשר לדרוש עליו ודבר עליו הרבה דברים, אני מאוד אוהב אותו דווקא בגלל רחל המשוררת שכתבה את השיר שלה. התלבטתי אם לצלם דפי מקורות או לא, אמרתי להביא דפי מקורות בלילה זה קצת קצת פחות נוח, אז אני אקרא לכם את השיר ומי שמכיר מכיר ומי שלא נקרא אותו רגע, כן, היא מביאה את הציטוט: וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער ויאמרו אשר ראהו היום הזה יום בשורה הוא. ואז כותבת רחל ככה: בשכבר הימים האויב הנורא את שומרון הביא במצור, ארבעה מצורעים לה בישרו בשורה, לה בישרו בשורת הדרור. כשומרון במצור כל הארץ כולה וכבד הרב מנשוא, אך אני לאווה בשורת גאולה אם מפי מצורע היא תבוא. הטהור יבשר וגאל הטהור ואם ידו לא תמצא לגאול, אז נבחר לי לנפול ממצוקת המצור אור ליום בשורה הגדול. רחל אומרת פה משהו מאוד מאוד קשה, כן, אומרת אני את הבשורה, כן, בשורת הגאולה לא מוכנה לשמוע מפי אדם שהוא מצורע. בן אדם שכן, היום, כן, אנחנו קוראים לזה טהרנות, כן, בן אדם שהוא, כן, הוא לא מספיק, הוא לא מספיק טוב, הוא לא מספיק הולך בדרך שלי, אני לא מוכנה לשמוע ממנו את את בשורת הגאולה, כן, וזה, יש מה שקרה, רבו הדרשנים על השיר הזה, כן, היום מדברת על רצח ארלוזרוב שסביבו נכתב השיר, בעצם שיר שמכוון כנגד הרוויזיוניסטים, אנשי הימין, או כן, יש כאלה שאומרים שזה לא, אלא נכתב יותר בצורה כללית. ובאמת אני חושב שיש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, כי המון פעמים אנחנו רוצים, כן, רוצים להגיע ל, כן, לשמוע המון, כן, לשמוע המון המון בשורות בחיים, וברגע שזה מגיע ממישהו שמבחינתנו הוא הכי, הכי הפוך לנו והכי, כן, והכי נגדנו, אנחנו לא מסוגלים לשמוע את זה גם אם זה הדבר הנכון. כלומר תחשבו על, כן, על כמה דברים בחיים אנחנו שומעים, כן, נראה שעכשיו ש בימים האלה שהתחלפה בממשלה, זה מאוד קל לראות פתאום, כן, איך דברים נאמרים לפי, לפי פוזיציה, כן? מה שהיית בקואליציה, אתה אומר, כן, אתה, והיית באופוזיציה, דברים מתחלפים, ובאמת, אנחנו המון פעמים מסתכלים על מי שאומר את הדברים, ולא על ולא על הדברים עצמם, ואני חושב שכן, האמירה של רחל, אם יורשה לי, זו אמירה שאי אפשר להסכים איתה, כי זו אמירה שבעצם אומרת, אני מוכן עכשיו, לפספס את בשורת הגאולה רק בגלל שהיא לא מגיעה בדרכים מדויקות, כן, זה כמו ש, כן, כמו שזה מישהו פעם אמר לי באיזה דיון ביישוב, הוא אמר לי, כן, איזה נורא זה שאנשים לא דתיים הקימו את המדינה. אמרתי לו, כאילו, מה אתה רוצה? אמרתי לו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לבן גוריון את הכוחות, ובן גוריון היה שליח והוא עשה את זה, גם אם בעיניך הוא לא היה, כן, הוא לא הניח תפילין כל בוקר. כלומר בסוף אומר, אנחנו צריכים, גם לא תלית, כן. כלומר אומר בסוף אנחנו צריכים לדעת שבאמת שדברים, כן, דברים טובים שהם באים ובשורות טובות שהם באות, צריך לדעת לקבל אותם גם לפעמים, אז יש לנו אולי איזושהי רתיעה טבעית ממשהו שאנחנו אומרים, זה לא, כן, זה לא קוסטי שלנו. אבל בסוף אני אומר, אם הדבר הוא נכון, אז זה ודאי שצריך לדעת לקבל אותו. ותראו, כן, בסוף מי שהקשיב למצורעים והתנהג לפי מה שהם אמרו, זכה גם לאכול. וגם להגיד הלל עליו. וגם להגיד הלל, נכון. זהו, חברים, אנחנו עכשיו נכנסים לעיר. ככה, אנחנו נלך עכשיו, כן, יש לנו פה איזושהי עליונת, ואז אנחנו הולכים, מתחילים ללכת על הדקומנוס של העיר. אנחנו נלך עכשיו, נראה בצד שמאל את העמודים המאוד מאוד יפים. באיזשהו שלב באמצע העמודים, שוב, אני עכשיו נותן פה עזרה מראש, אנחנו עושים איזשהו קטע שאנחנו עולים, עלייה קצת תלולה. בסדר, קצרה, יותר קצרה מה שעשינו, הרבה יותר קצרה מה שעשינו עכשיו, קצרה ותלולה. בסדר, אז כמובן שנעשה את זה שם לאט ונחכה לכולם וכולי, אבל תהיו מוכנים לזה ותהנו בינתיים מהעמודים הנפלאים של הדקומנוס יהיו לשמאלנו.
קדימה, אנחנו לא ממשיכים. מה, אנחנו ממשיכים? אתם עכשיו תראו, יש בעיקר בצד שמאל שלנו יד הקומנוס של העיר. הנה, עכשיו הוא מתחיל. שימו לב שהעמודים האלה עמדו כאן כל השנים. איך אנחנו יודעים? כי כל הנושאים, כל ספרות הנושאים של מי שמגיע לפה, נותנים לנו את העמודים, ואפשר לראות גם את כל הצבע השחור, אפור, שבעצם מראה שהעמודים היו חשופים, וכן, יש להם את השתייריות של כל השנים. רק תראו מה זה איכות בנייה של לפני 2000 שנה. רגע, זה מימי הרומאים או מבחינה אחאב? מה זה? זה הרומאים. יוחנן, מתי זה? מתי העמודים האלה? איזה תקופת הרומאים? העמודים האלה? לא, זה כן, רומאים. מדריך, מה זה דקומנוס? הרחוב הראשי. מה נשאר למעשה מהממצאים שלך? לקומנוס הוא הרחוב הראשי של מזרח מערב בעיר. לעומת הקרדו שהוא הרחוב הראשי של צפון דרום. אז בעיר סבסטיה הקרדו קצת בעייתי, לא בדיוק מצאו אותו. אבל הנה הדקומנוס, אנחנו רואים אותו מאוד מאוד יפה. עוד מעט גם נראה חלקים יותר רחבים שלו. רחוב עמודים בכניסה לעיר, רחוב שוק. כן, נכנסים לפה, תדמיינו את עצמכם, נכנסים לשוק ועוד ביום שני וחמישי שזה יום שוק, הכל מלא בסוחרים שמוכרים לכם פירות, שוקולדים, מטבעות עתיקים מלפני 2000 שנה. כיפות, שוקולדים, כיפות, שופרות. העמודים עמדו או שמישהו היה? רוב המוחלט של העמודים עמדו פה, אפשר לראות את ממש את השחור שלהם. עדיין עומדים. אבל הם לא עמדו סתם. השחור הזה זה... לא. מה היה? קשר. אבל אתה תסתכל פנימה, עוד מעט נראה יותר עמודים. אומר, פה חנויות סגורות, מקורות. מה זה עמודים? כן, כן. החנות היא שם, אנחנו הולכים בשם. כן, בדיוק, אנחנו הולכים ברחוב, החנות היא, אתה רוצה מזגן, תיכנס פנימה. תחשוב רחוב דוד בירושלים שיודעים. תו סגול או ירוק? אבל בפנים יש עמודים של נשאי של נפק שלו, לא? זה עמודי גיר, עמודי שש הם יותר בפנים. זה בטונד הרומי. הנה, חברים, שימו לב. פה יש לנו חלק שחפרו את הרחוב, טיפה יותר עמוק. מתחת לצביעה פה יש את רצפת הרחוב. אגב, ככה אפשר לראות מה הרוחב ככה. מה זה למעשה המוטו? זה הדקומנו, רחוב הראשי, נקסה. אני טיפה יותר קרובים לבתים, אז אני גם מדבר בלי הגברה, בשביל לא להפריע את מנוחתם של השכנים, של בני הדודים. אז ככה, אנחנו עכשיו הגענו לחלק העליון של סבסטיה, כמעט הכי עליון, אנחנו
עוד מעט, כן, אנחנו נעשה סיבוב שנסיים אותו פה גם, ואז כן, אחרי שנהיה בחלק הכי הכי גבוה של העיר, אבל אנחנו עכשיו באחד החלקים העליונים של העיר. והאמת, שמי שפעם יצא לו להדריך סיבוב בסבסטיה, אז בדרך כלל זה אחת הנקודות שבה דווקא מסיימים ולא מתחילים, אבל מכיוון שככה המסלול הביא אותנו לפה, אז נתחיל לספר את הסיפור פה. אז אנחנו מספרים קודם כל בעת על העיר שומרון שמתחילה, הסיפור שלה מתחיל מפילוג הממלכה בין ממלכת ישראל לממלכת יהודה. כן, ירובעם לוקח את, את רוב העם איתו, כן, אחרי מותו של שלמה, ירובעם מול רחבעם, כן, משפט הזקנים מול משפט הצעירים, וכמובן, כן, אחרי שהוא, אומר, אחרי שהוא מקשיב לעצת הצעירים, ואומר אבי, יסר אתכם בשוטים ואני אסר אתכם בעקרבים, אז עם ישראל אומר לו, סבבה, אין לנו חלק בבית דוד ונחלה בבית ישי, ובעצם נוצר הפילוג, החילוק הגדול בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל, שבעצם, כן, הממלכה היותר גדולה והיותר חזקה, ואז ממלכת, כן, ממלכת ישראל בעצם עוברת שורה של, כן, כמו בעצם, אפשר להגיד, המון המון ממלכות בעת העתיקה, עוברת שורה של הפיכות, כן, של מיתות, מיתות מוקדמות, רציחות כאלה, כאלה ואחרות, וחוץ ממלכים שמתחלפים המון פעמים, כן, בתדירות מאוד מאוד גבוהה, יש לנו גם תחלופה של ערי בירה, כן, דבר שאנחנו לא מכירים לדוגמה ביהודה, אבל בישראל, אז אנחנו מתחילים בשכם, עוברים לפנואל, אחרי זה לעיר תרצה, ובסופו של דבר המלך חומרי מגיע לכאן, ויקן את הר שומרון בחקרה עם כסף מאת שמר אדוני הר, כן, ויבן את העיר ויקרא את שם העיר שומרון על שם שמר אדוני הר. ובעת יש משהו, אני פה כרגע, האמת בלי, כן, בלי המפה של הכבישים, אבל אם עכשיו הייתי מצייר לכם, היה קצת אפשר לראות את זה במצגות שהראו, אם עכשיו הייתי מצייר לכם את הנדידה של ערי הבירה של ממלכת ישראל, שהוא מדבר על שכם, על תרצה שחלקכם הייתם שם לפני חודש, ושל פנואל, האמת שיש פה גם חלק שהיו איתי בפנואל לפני שנתיים, שנמצאת בעבר הירדן המזרחי, כולם, כן, וכמובן שומרון, כולם נמצאות על פלוס מינוס אותו ציר של מזרח מערב, כן, ציר שהיום אנחנו קוראים לו כביש 57, כן, הכביש שנוסע מנתניה עד לגשר אדם, היום כבר, כן, הוא מחולק ומבוטר ואי אפשר לנסוע בו, אבל אם תלכו על הציר הזה, בעצם אנחנו נמצאים על אותו קו, כאן אנחנו עכשיו בשומרון, כן, שכם ממש פה סמוכו עלינו, כן, בצד שמאל שלי, צד ימין של רובכם, רק רגע נראו את ה... נעבור ללייזר, זה יהיה יותר זה. בסדר, שכם כבר נמצאת שמה, כן, זה הר גריזים, זה הר עיבל, שכם נמצאת שמה, אז כן, אנחנו, שכם, תרצה, גם כן נמצאת ממש בקו, כן, בקו מזרחה מאחוריי, ופנואל גם פלוס מינוס, כלומר, הכל זה על איזשהו אותו קו. היום, כשאנחנו מסתכלים על, כן, על כל המקומות האלה, לא, כן, לא סבסטיה, שומרון, ולא פנואל, ולא תרצה, מה שנשאר בכל המקומות האלה כעיר חשובה, זה אך ורק שכם, שמאז ימי אבות הייתה עיר חשובה, אבל באמת זה איזושהי דרך, כן, שהתנ"ך כבר מכנו את הדרך מבוא השמש, כלומר דרך שיש לה שם בתנ"ך, כנראה איזושהי דרך משמעותית, שהייתה דרך מאוד מאוד חשובה, ולכן כל ערי הבירה תמיד נודדות, כן, ערי הבירה של ממלכת ישראל נודדות על הדרך הזאתי, למה קצת לפה, למה קצת לשם, כן, למה פעם מערב ופעם מזרחה, נדבר על זה בתחנה הבאה, אבל זה הכיוון, זה המגמה הכללית של... עוד פעם להצפיע על גרזים ועיבל? כן. הנה שם. ככה. הר הקרוב אלינו, הר הזה. זה הר עיבל. הזה? אנחנו, אגב, גם אנחנו עכשיו על איזושהי אצבע של עיבל, אבל זה חלק יותר מרכזי של עיבל. והר הרחוק, כן, הבתים שרואים ממש, כן, בקצה אופק, זה כבר הר גרזים. כן, היישוב הר ברכה ומצפה יוסף, כן, זה הקצה ה... מה שאנחנו רואים פה זה הקצה המערבי. היישוב הר ברכה, או מצפה יוסף, או מזבח יהושע, שאנחנו מכירים על הר עיבל, כן, והיישוב ברכה ושכונת השומרונים ומצפה יוסף על הר גריזים, הם נמצאים כולם בקצה המזרחי. אנחנו פה רואים יותר את הקצוות המערביים, שוב, הר גריזים ברחוק והר עיבל זה הר הקרוב. אנחנו לא רואים פה את האנטנות של פסגת הר עיבל למי שמחפש, וגם לא... רחוק.
אולי, מה? שכם, שכם עצמה יושבת, שכם עצמה יושבת בעמק בין הרגיזים להריבל. את העיר המרכזית אנחנו לא רואים, אבל כל זה, למעשה זה שכונות של העיר שכם, כן? שכונת רפדיה, כן? שיש את בית החולים של העיר. ואוניברסיטת הנג'ח, כולם נמצאות על החלק הזה של העיר, כן? ובעצם בחלקים הגבוהים של הר גריזים. כן, כלומר, שכם ממש נמצאת פה מעלינו, ממש, כן, ממש פה, ממש פה לידינו. ואם אני ממשיך פה, אז יש לי, אני, אתם יודעים, כבר נמשיך עם הלייזר, כי זה נחמד. אז פה למטה זה הכפר דיר שרף, שאנחנו ויתרנו על הנסיעה דרכו בחזור, אנחנו כן נעבור דרכו. כשנגיע לדיר שרף, נגיע לכיכר נפנה בימינה, הנה כבר אמרתי לכם עכשיו, שווה שומרון. מעל שווה שומרון פה, כפר בשם קוצ'ין. כן, לא קשור לקוצ'ינים יהודים מהודו. כן, כפר בשם קוצ'ין. והנה אנחנו רואים פה, כן, כבר לדור של כפר שנקרא ג'יט. האזור פה, כן, אנחנו רואים פה את הקצה של קדומים, כפר קדום. בסדר, בעצם כביש 55 עובר, כן, מתחת לג'יט ומתחת לקדומים, ממש איפה שאני מצביע עכשיו. וסליחה, זהו, והחלק המואר הזה, החלק היחסית יפה, זה אזור תעשייה ברון, כן, שהוא גם כן משוייך למועצה מקומית קדומים, אבל לא, פיזית הוא לא מחובר אליה. אבל שכל מי שנוסע משווה לשמרון לכיוון קדומים, אז עובר ליד, ליד אזור תעשייה פארק ברון. אז זה בעצם כל הדברים שאנחנו רואים פה. וכמובן שהכי הכי פה, כן, מה שכאן, פה מורדות של הר עיבל, כן, שנמצא פה על הרכס מולנו, זה הכפר בשם נקורה. שאולי חלקכם יצא לכם גם להיות איתנו שם בטיול לילי, לכפר נקורה, שבימי בית שני היו משם, היו עמות מים שהגיעו משם לפה לעיר שומרון. עד כאן כל דעת תצפית. שלא תכננו אותה, אבל כבר דיברנו על מה שסביבנו, אז דיברנו, כן, דיברנו פה על כל הדברים מסביב, רק להבין את המרחב. אז אמרנו, העיר שומרון מתמקמת גם כן על הציר הזה, כן, של כביש 57, אבל אנחנו בהמשך נבין באמת מה החשיבות של למה העיר שומרון עוברת דווקא למקום הזה, שלכאורה אין בו איזה משהו, אין בו איזה משהו מיוחד. וזהו, ועכשיו נדבר על המבנה שיש מאחוריי, שהוא מבנה שאני אישית מאוד אוהב אותו, כי הוא נקרא על שמי, נקרא כנסיית יוחנן המטביל. ועכשיו אתה אומר, רגע, יוחנן המטביל, מה פתאום, איך הוא קשור לפה? כן, אנחנו חושבים על, אם אנחנו חושבים, כן, יוחנן המטביל, דמות מאוד משמעותית בהולדת הנצרות, כן, האדם ש, כן, הדמות שהטבילה את ישו ב, כן, בקסר אליהוד, באתר הטבילה ליד יריחו. מה פתאום הוא הגיע לפה? איך פתאום כן, איך פתאום הנוצרים הגיעו דווקא? הוא עלה את העלייה בדיוק כמו שעשינו. כנראה שזה מה שקרה, לא? שעלה את העלייה. עלה את העלייה באמת. ובאמת, חברים, באמת, אני אומר, קודם כל, כן, יוחנן המטביל, זה דמות שהיא מוכיחה. היא מוכיחה, כן, היא מוכיחה, גם ככה, אגב, היא מסיימת את חייה, תכף נספר את הסיפור של סוף חייה, אבל היא דמות מוכיחה. איזו דמות מוכיחה הייתה פה באזור שומרון? אליהו הנביא, נכון מאוד. ובנצרות יש הקבלה, כן? יש המון פעמים, כן, תמונת מראה, בדיוק בין יוחנן לבין אליהו. כן, אליהו, הוא גם כן, הוא הזועם כן, והמוכיח בשער. אגב, אתר הטבילה קסר אל יהוד, על גדות הירדן, אז על פי המסורת, זה לא רק ששם יוחנן המטביל טבל את ישו, אלא גם על פי המסורת, בדיוק, משם אליהו עולה השמיימה. כלומר, באמת יש פה, כן, יש פה איזשהו חיבור בין שתי הדמויות. ואם אליהו הנביא פועל פה באזור, אז, כן, אז גם הנצרות רוצה להביא פה איזושהי דמות לאזור, אבל למה דווקא, כאילו, מה ההקשות להביא לפה משהו לאזור, איזושהי דמות, איזושהי, כן, משהו, כן, דמות שתביא לפה אנשים, אז תחשבו על זה שהנצרות נולדת בעיקר באזור יהודה. כן, באזור הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, באזור השומרון, בתקופת בית שני, אין בכלל שום דבר שפועל בהקשר של הנצרות, וכן היה חשוב, כן, לאיזה שם אנשים בעצם לקשר גם את השומרון לנצרות, כן, ולכן הם לקחו את יוחנן המטביל והם שמו אותו פה. ודיברנו על זה שיוחנן היה מוכיח וכך הוא גם סיים את חייו. אז באמת מסופר לנו על יוחנן, שכן, פה יש לנו תמונה על איך הוא סיים את חייו, על טס של, כן, על מגע של כסף, מגע של זהב. יוחנן הוא מוכיח את הורדוס אנטיפס. הורדוס אנטיפס הוא נכד של ההורדוס הגדול. על מה הוא מוכיח אותו?
על זה שהוא התחתן עם אשתו, נכון, עם אלמנתו של אחיו, למרות שכבר היו לה ילדים, שדבר שהוא אסור על פי ההלכה. והוא מוכיח, כן, והוא שוב כמו אנחנו כל פעם עושים את ההגבלה, כן, כמו אליהו שהוא מוכיח ומה שקרה לא דופק חשבון, אז גם הוא מוכיח ולא דופק חשבון, ואז הרודוס אנטיפס קולה אותו, ויום אחד, כן, יש חגיגה בביתו של הרודוס אנטיפס, וכן, וביתו החורגית של הרודוס אנטיפס, הוא רוקד את ריקוד מאוד מאוד יפה, והוא שואל אותה, מה תרצי, ככה, רוקד ריקוד מאוד יפה, מה תרצי בתמורה, איזה, אולי איזה מגנום, איזה חופשה בחול, משהו, והיא אומרת, אני רוצה את ראשו של יוחנן המטביל. וככה היא מקבלת את הראש של, יוחנן, ואגב זה מאוד מאוד נוח, אתם יודעים, בכל דבר של קדושה, זה מאוד נוח שיש לנו גם ראש וגם גוף, כי אפשר לעשות כל מיני אתרים בכל מיני מקומות, מקום אחד זה של הראש, מקום אחד זה של הגוף, אז באמת יש לנו גם כנסייה, כן, גם את האתר שנמצא פה מאחוריי, כנסיית יוחנן המטביל, וגם בתוך הכפר סבסטיה עצמו, יש לנו כנסייה על שם יוחנן המטביל, שכן, שיש כאלה שאומרים שפה זה הראש, ושם זה שער הגוף. ממש מאחוריכם, כן, בכיוון הזה, יש ככה איזה 3-4 כפרים נוצריים. הכפר סבסטיה בעברו היה כפר עם הרבה אוכלוסייה ערבית נוצרית. מי שמכיר את מה שקורה ברשות הפלסטינית בשנים האחרונות, יש התרסקות של, של הנוצרים, כן, הם רובם פשוט בורחים לאירופה או לדרום אמריקה, מקבלים שם, כן, מקבלים שם אזרחות ובורחים לשם, והם פשוט נעלמים מהרשות, ופה בכפר היום נשארה משפחה אחת נוצרית, סך הכל פעם היה פה הרבה יותר, ויש להם פה איזשהו בית קברות קטן, וזהו, וגם הכנסייה, כן, הכנסייה על שם יוחנן המטביל בכפר, היא היום יותר אתר תיירות, כן, היום, היום קורונה. כן, רגע, היא היום יותר אתר תיירות, ופחות אתר שבאמת יש פה נוצרים שיבואו להתפולל בו. כן, שאלה. יוחנן שהוא מת, בתודעה שלו היה יהודי או היה נוצרי? יהודי. גם ישו בתודעה שלו היה יהודי. מי שקצת מכיר, מומלץ לראות בזמנכם הפנוי את הסרט של מונטי פייתון, Life of Brian. מי שראה, מאוד מאוד נהנה בוודאי, מי שלא מומלץ, שהוא בעצם מדבר על כל הכתות שהיו בתקופת בית שני, שבוא נגיד ש... אפשר להגיד שבמקרה הצליח לישו, כן? אבל היו עוד הרבה הרבה כתות עם הרבה הרבה מנהגים שונים שראו בעצמם יהודים, כן, אנחנו מכירים שוב שהיינו פרושים וצדוקים וכתות מדבר יהודה איסיים, כן, היה המון המון המון, אז אחד מהם היה זה, פשוט זה התפתח לכיוון שכן, תפס איזושהי תיוצה קצת אחרת, אבל בוודאי שגם יוחנן וגם ישו ראו בעצמם יהודים עד לרגע האחרון. מה זאת אומרת תצליח לישו? אני אומר, הייתה להם איזושהי קאט שכן, שלשם הם חושבו שזה הדרך הנכונה, הם לא התכוונו להקים, כן, לכוונת לשם את הדת, יותר מאוחר הגיעו האנשים שתפסו את זה והקימו את זה דת חדשה. אבל יש לא הייתה קאט, אחרי זה בנו על ה... נכון, אמרת, זה, לא, היה קאטות עם, שוב, עם, כן, בעיקר אנשים שמוכיחים וכולי. כן, אמרת, שוב, אמרת, מדבר יהודה, שם את כל הכתבים, שאמרת, אנשים שפרשו ו... אמרת, זה כל תקופת בית שני, שוב, תראו Life of Brian, אומנם סרט קומי בריטי נפלא, אבל באמת ככה מסדר גם את הדברים... את הדברים בראש, להבין את האווירה של אותה תקופה. זהו חברים, אנחנו עכשיו... ככה, קרוב זה גריזים, קרוב זה עיבל, הרחוק זה גריזים. כן, הרחוק יותר, שרואים אותו באופק. חברים... תחשבי... לא, לא, זה בגלל החושך. תחשבי על לחמנייה שכאילו חתכו אותה באמצע וחתכו אותה, על צלע אחת שהמפנה שלה הוא לכיוון צפון, זה הר גריזים. את רואה את השאריות, את הקצוות של הבתים שלו, ופה את רואה את הגב של הלחמניה שהצד השני של הירידה אל העמק קונה לכיוון דרום, וזה הצד... חברים, אנחנו עכשיו מתקדמים. עכשיו אני אומר מראש, אנחנו מגיעים לאזור הקצת יותר מיושב של הכפר. בסדר, אז שם אני עובד בלי הגברה. בכל מקרה, מכיוון שכבר, כן, עכשיו ההליכה היא, יש פה אפילו ירידה קטנה ולא עלייה. אומר, אז בואו ננסה להישאר כדבוקה אחת. אני אדבר שם גם בלי הרמקול, אז תהיו לידי. יוחנן, איפה דיר שאלה? אנחנו עכשיו נמצאים בשטח סי. כל הדרך שעשינו, בין אם זה היה הכביש, בין אם זה היה תחנת הרכבת, כל הדרך שעשינו ברגל, הכל שטח סי. סי לעברית זה... שלנו. שלנו. נכון, בדיוק. יפה, אבל יש לנו פה גם שטח בי. בי זה ביחד, בלגן, בשוט, איך שתקראו לזה? בעיניים. כן, בעיניים, איפה, כן, ששטח בי זה אומר שליטה ביטחונית ישראלית, שליטה אזרחית של הרשות, איפה עובר הגבול,
אז ממש, ממש פה יש פה פח אשפה, אני שנמצא מאחורי, איפה שמתחיל פה השביל. איפה שמתחילה השביל. ממש, איפה שמתחיל פה השביל, איפה שמתחילה החנייה, זה כבר שטח בי. כלומר, אם היינו מגיעים פה עכשיו עם רכבים, אז היינו נוסעים כל הדרך בשטח סי, נכנסים למגרש חנה בשטח בי וזהו. בסדר, משהו, וגם כל האתר מעכשיו הלאה, הכל, אך ורק שטח סי, גן לאומי של רשות הטבע והגנים. אם אתם שואלים למה המקום לא מפוקח, לא מסודר וכולי, כי תסתכלו על איך עלינו היום, תחשבו על זה שפקח של רשות הטבע והגנים, כל פעם שהוא צריך לעלות לפה, הוא צריך איתו ליווי צבאי. בסדר, אתם מבינים את הזה? אז כן, ידי פעם צריך לעשות פה הריסות וכולי, של מבינים החוקיים אז עושים, אבל לצערנו הרב, בוודאי אתם מקשיב פה על כל הפיתוח, כן, תראו כזה אתר, אנחנו למזלנו... שם, אז הבתים שם זה כבר שלנו. נכון, יש פה בתים, יש פה בתים, יש פה מבנים שבונים ועושים כל הזמן. אני אומר, באמת אני אומר, סיפור מאוד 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 קשה. אם היינו פה עכשיו בכלל, מסתובבים פה בשעות היום, עכשיו באוגוסט, היינו סובלים מחום בצורה נוראית. כי מכיוון שאתה פה לא תוחזק לפה אפילו סככות של נורמליות שהיית מצפה שיהיה לך בשביל לקוש תוכל לשבת ולהעביר לדרכה, ואלה הדברים שאנחנו מתמודדים איתם, אבל הטיולים שלנו פה זה חלק ממה שאנחנו ככה מנסים לשנות פה. רגע, אז אנחנו עכשיו נמצאים ככה, אנחנו עכשיו נמצאים בבזיליקה, בסדר, כל העמודים פה אין עמודה בזיליקה, אפשר לראות פה את העמודים שיש חלק לבן וחלק אפור. להזכירכם שראינו את העמודים בכניסה לעיר, אז היה להם גם כן, הם היו אפורים לגמרי. כלומר, העמודים שפה, כל החלק הלבן, זה חלק שעד החפירות הארכיאולוגיות שהתחילו פה בשנת 1910, בדיוק, זה היה מכוסה. כן, ב-1910 חשפו את זה, ועד אנחנו רואים שיש לנו את הלבן, שזה מה שהיה מכוסה, וכל החלק האפור בעצם היה... זה הבסיס, נכון? מה? זה היה טריבונל. זה הבזיליקה, הבזיליקה זה בעצם... כן, היום ביישובים שבונים כל מיני מבנים וכל מיני דברים קוראים לזה מבנה רב תכליתי. כן, אז הבזיליקה זה בעצם גם המבנה שבו, כן, משתמשים, זה בעצם מבנה הציבור המרכזי של העיר, ובקצה הבזיליקה יש לנו את הטריבונל, כן, את חצי העיגול הזה, שבו יושבת מועצת העיר. כן, מועצת העיר שדנה בדיני העיר, שאם עכשיו יש לי דיון מול חבר שלי, אני מגיע אליהם, והצורת ישיבה הזאת של, כן, של חצי גורן, צורת ישיבה שכמובן גם מוכרת לנו מהסנהדרין, כן, שככה יושבים בחצי גורן, כן, שכל אחד, כן, כל אחד רואה את החברים שלו, כולם רואים את כולם. כמובן שגם כנסת ישראל לקחה את, כן, לקחה את השיטה הזאת. לא שזה עוזר להם שאומרים אחד את השני, אבל לפחות, כן, לפחות זאת השיטה. בעצם, כן, בוא נגיד שעכשיו היינו פה, שהבזיליקה הייתה קיימת, אז לא בטוח שאנחנו נכנסים פה בצורה כל כך חופשית, אלא, שוב, רק, כן, רק כמו שאתה מגיע עכשיו לקריית הממשלה, אתה לא נכנס חופשי, יש לך עכשיו משהו, אתה צריך מסכה לפנים. מסכה ותו ירוק. בדיוק, צריך מסכה ותו ירוק. תגיד לי פה הנצרות והיהדות, מה, איפה... אז ככה. בזיליקה, סנהדרין... אז ככה, תתחיל את זה. הבזיליקה הזאת היא קודם כל, היא מבנה ציבור, בלי הקשר דתי בכלל. אין לה הקשר דתי. כן, הבזיליקה הזאת היא נבנתה בשנת 200 לספירה, על ידי הקיסר סוורוס. לפני 300 שנה. כלומר, הוא בנה את זה, אנחנו מדברים כבר על אחרי ימי הורדוס. כן, אחרי ימי הורדוס, סוורוס מגיע לפה, מפתח את העיר, ובונה את הבזיליקה הזאת, קודם כל בתור מבנה ציבור, זאת הבזיליקה. וליד הבזיליקה יש לנו גם שוק מאוד מאוד גדול, שיש לו שם של מועדון בבאר שבע. פורום. הפורום, נכון מאוד. שהעמודים שאנחנו רואים פה, שאגב עשו להם תאורה, רק שימו לב לזה, כן? העמודים האלה נמצאים בשטח C, אבל מי שעשה להם את התאורה היפה, זה לא רשות הטבע והגנים, כן? עשו להם תאורה יפה, העמודים האלה זה כבר העמודים של הפורום. ובעצם כל החנייה היא הייתה הפורום של העיר, כן? גם כן עוד איזשהו שוק מאוד מאוד גדול שנכנסים לעיר ומגיעים לפורום. יש פה קצת טרטוטים, אבל נוותר עליהם עכשיו. זה שטח שלא נחפר. מה? שטח שלא נחפר. יפה, זה שטח שהוא לא נחפר, הוא נזכר. מה דבר שהוא נזכר? אנחנו עוד מעט נדבר על מערכות המים של העיר, נמצאו בו חלק למערכות המים. אבל בשביל לדבר על מערכות המים, אז התחלנו קצת לדבר על העיר ולמה היא מוקמת, אז באמת למה העיר בכלל מוקמת פה, כן? אני אתן לכם סיפור על, כן, אתאר לכם משהו על שכם. שכם, רואים את זה בתצלומי... רואים את זה גם מאוד מאוד יפה בתצלומי אוויר היום, אבל גם כשמסתכלים על שכם של תקופת האבות, או שכם של התקופה הרומית-ביזנטית, העיר זזה. נכון, בתקופת האבות,
שכם נמצאת במה שאנחנו קוראים לו תל בלטה, תל שכם, כלומר בצד המזרחי. לעומת זאת, בתקופה, כן, בתקופה הרומית ביזנטית, פתאום קוראים לנו, כן, פתאום שכם נודדת מערבה. למה היא נודדת מערבה? מעל המים. מה בגלל מה זה? היום שמוכרים לך בית באיזשהו מקום, כותבים לך 45 דקות מי, נכון? למה? כי בסוף רוב האנשים רוצים להיות קרובים למרכזי תעסוקה, מרכזי שלטון. זה, זה קוראים לך בית שיהיה קרוב למשהו. לכן, כן, מה שקורה בשכם לדוגמה, כן, שהעיר זזה, כן, בתקופה שיש אימפריות מזרחיות, אז העיר עם הפנים מזרחה. בתקופה שהשלטון עובר לרומא וכולי, אז העיר עם הפנים מערבה. אגב, גם בעת החדשה, בתקופת השלטון הירדני, העיר הייתה יותר, התפתחה יותר עם הפנים מזרחה. בימינו, שהשלטון הישראלי, אז העיר יותר מתפתחת מערבה. בסדר, כלומר, בסוף תמיד, הרוב המוחלט של האנשים, תמיד ירצו להיות עם הפנים לכיוון השלטון. ואותו דבר, הבירות של ממלכת ישראל. כן, זה שהן זזות. אחת הסיבות שאתה אומר, רגע, למה בכלל הגיעו לסבסטיה? מה מצאו פה בשומרון העתיקה להגיע דווקא למקום הזה? מהסיבה שאנחנו עכשיו נמצאים בנקודה, כן, מכל ארבע הבירות שמנינו, כן, אמרנו שכם, נואל, תרצה, שומרון היא הנקודה הכי מערבית. ולמה הנקודה הכי מערבית? אם אנחנו מסתכלים על ממלכת ישראל של אותם שנים, אז זו הנחה שכבר הולכת ונמצאת בקשר עם ממלכות הים, כן, עם הפיניקים. כן, מקים את העיר פה, עמרי, הבן שלו אחר, כבר מתחתן עם איזבל, כן, בת מלך צידונים. כלומר, בסוף הקשר שלנו, הפנים שלנו, נמצאות מערבה. ולכן, אין לנו עניין, כן, המזרח, שוב, יש לנו שם, כן, אנחנו נלחם שם ונצא לקרב רמות גלעד וכו', אבל עכשיו יותר חשוב לנו להשקיע בפיתוח הקשרים שלנו, הקשרים הכלכליים והמדיניים, לכיוון מערב, לכיוון הים, שנהיה למעלה גם, אולי נצליח לראות משהו שקצת יזכיר לנו את הים. אם זה הפנים שלנו, העיר צריכה ללכת לכיוון הזה. אנחנו לא נרד למישור החוף, אנחנו אנשי ההר, כן, אנחנו יודעים להילחם בערים, אנחנו יודעים לעבוד בערים, נשאר בהר, אבל יחסית בנקודה מערבית, גם, כן, גם נותנת לנו איזשהו קשר לערים הקודמות, אבל גם יוצאת מערבה. אבל למה בכלל צריך להקים עיר בירה חדשה, חוץ מנסות להתקרב לשלטון? יש לכם, אבל למה צריך להקים עיר בירה חדשה? מה השאלה? למה להקים עיר בירה חדשה? עיר בירה יש אחת, אבל. אה? נרבירה יש העיר אחת. למה? אמרנו, היה פה אשכם, מה תרצה, היה פנואל? שתם היו הרבירה, כן? כדי לפייר את השליט. כשביבי, שהיה ראש הממשלה, רצה להקנית את בנט, הוא אמר, מה, אם מה שהוא רוצה זה לגור בבלפור, שבוע ניתן לו סוף שבוע בבלפור. כן? כלומר, כן, בבלפור, כן, הפך להיות איזשהו סמל, שכן, בלפור, כן, כן לגור בבלפור, לא לגור בבלפור, עזבו את בלפור, נשארו בבלפור. איזשהו, כן, המקום הזה נהיה מאוד מאוד משמעותי. עכשיו אתה אומר, רגע, מה משמעותי? מה, הבית, זה המשמעות? הבית פתאום, כן, אבל בסוף הבית, כן, כאילו, אני אומר, המצב שנוצר, אומר, השנה האחרונה זה מאוד מאוד עוזר לנו להסביר את זה, שפתאום הבית הוא זה שנותן את הכוח למי שיושב בו לקבל את ההחלטות ולנע את הדברים. ובאמת הדבר הזה שמישהו אומר, אני מקים עיר בירה חדשה, הוא אומר, אני לא צריך את המקום, כן, זה לא משנה אם אני עכשיו אהיה בשכם, בתרצה, בפנואל, בירושלים, בבאר שבע, לא משנה איפה שאני אהיה, איפה שאני אהיה, בגלל שאני מלך חזק, זאת תהיה עיר הבירה. זאת תהיה עיר הבירה, ובגלל שאני עומרי ואני מלך חזק, אני יכול לבוא ולהקים עיר בירה חדשה, וזה באמת דבר מאוד מאוד מיוחד להקים עיר חדשה. עד כמה זה דבר מיוחד? עד כדי כך שיש את המדרש שהזכרנו גם, בהרצאות מקודם, על זה שכן, על מה, כן, על מה עומרי זכה שהייתה לו שושלת, בכל זאת, כן, הם מסתכלים על מה שבא לפני עומרי, אז כל אחד, כן, החזיק חצי יום ואז נרצח. על מה זכר עומרי שהייתה לו שושלת? על זה שהוא הקים קרא חדש בישראל, כן, הקים עיר חדשה בישראל, שזה דבר לא פשוט, כן? כי, כן, אם תסתכלו על ערים אחרות שאנחנו מכירים בארץ ישראל, כן, אם זה חברון, אם זה ירושלים, אם זה שכם, זה ערים מאוד מאוד עתיקות, כן, שיש להם כבר, כן, אנחנו, כן, שאברהם אבינו הגיע לפה, אז כבר, כן, כבר היו בהם, כלומר, זה לא איזשהו משהו חדש. ופתאום מישהו פה מקים עיר חדשה, ואנחנו מבינים המון פעמים עד כמה הדברים האלה הם משמעותיים. המון פעמים אנחנו מסתכלים, כן, מסתכלים על הקשר, מה שקרה בין אדם למקום, כן, בין בין אדם לאלוהים, בין בין אדם לקדוש ברוך הוא, אבל מסתבר שהמון פעמים יש דברים שמעבר לזה. כן, בטח אנחנו מסתכלים, כן, שוב, בימים של חודש אלול, כן, שהרמב״ם מדבר על, בהלכות תשובה על זה שעבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר, כן? יש דברים ש... כן, עד שירצה את חברו. יש דברים שבין אדם יכול
כן? מול בן אדם למקום המון דברים יכולים להיות נסלחים. אבל ברגע שאתה עושה דברים מעבר, ברגע שאתה עושה, כן, אתה בונה עיר חדשה, או ברגע שכן, אם אתה מתנהג טוב עם אנשים, המקום שלך הוא כבר הרבה יותר טוב, ולא משנה כמה לפעמים אתה יכול, כן, לעבוד עבודה זרה, ברגע שעשית דברים טובים אחרים, יש לך איזה נקודות זכות, כן, אם היה מס הכנסה שלך, זה נקודות זיכוי, וככה באמת דברים יכולים להישמר. אז באמת, כמו שאמרנו, העיר שומרון מוקמת פה, אמרנו לא המקום הכי טבעי, וקצת דיברנו על הסקר שנעשה פה על גבי הפורום, על גבי החנייה הזאת. ובסקר הזה שנעשה, אז בעצם גילו שהייתה עמת מים שהגיעה מכיוון הכפר נקורה שמקודם הזכרנו אותו, ויותר מאוחר גם עמת מים שהגיעה משכם, ועמות המים האלה משכם ומנקורה הגיעו עד לכאן, עד לכן, מצאו שרידים שלהם ממש כאן בחנייה, ואלה עמות המים שהזינו את העיר. אבל מתי עמות המים האלה הגיעו לפה? באיזה תקופה? בתקופת בית שני, בדיוק, אורדוס, כן, אורדוס הוא אחד האלה שהכי מפתחים פה את עמות המים. מה? לא, יש פה זה, המבנה פה מאפשר ויש פה איזה גיחון קטן, מאפשרים את זה. זה אפשרי, יש. הייתה פה בריכה? מה? הייתה פה בריכה איפה? יפה, אז היה, אמר, היה בורות מים קטנים, אבל בית נשאלת השאלה, רגע, אם זה מה שהיה בבית שני, אז מה היה בבית ראשון? הייתה פה עיר גדולה, אנחנו יודעים שהייתה פה עיר של כ-30 אלף תושבים, מאיפה להם היה מים, אם להם לא היה את כל המערכות האלה? יפה, אז כנראה שהיה בורות, וכשנגיע למעלה לפסגת העיר, אז ננסה אולי גם למצוא את מפעל המים הגדול שהיה פה, שיש כאלה שטוענים שהיה פה מפעל מים גדול, ממש כמו בגזר ובמגידו, מפעל מים ענק, שאולי הוא היה פה, ננסה למעלה, אולי נצליח למצוא אותו, מי שצליח למצוא אותו, מבטיח לו שנורמה פרנקלין תיתן לו את פרס ישראל. כן, כי היא גם כן רודפת אחרי אותו מבנה של מים, נגיע למעלה, ננסה למצוא אותו, אבל באמת תחשבו איזה עוצמה של מלך זה להקים עיר במקום שאפילו יסודות של מים אין לך. כלומר, אתה אומר, אני מלך חזק, אני מקים עיר במקום שלא הייתה עיר לפני זה, במקום שלא היה שום דבר לפני זה, במקום שהוא, כן, בלי שום מקור מים טבעי, אני צריך לעשות בורות מים, וכל זה אני יכול, למה? כי אני מלך חזק. וזה אומרי, ושבעצם פותח לנו את כל השושלת החזקה של בית אומרי. עכשיו אנחנו נתקדם פנימה, ניכנס ונגיע לתיאטרון. אה? כן, תמיד שיושבים פה, בוא נגיד שיש פה קצת אנשים שיותר מבוגרים ממני, אבל בכל זאת יש פה מקרה מישהו שהיה פה בכנס בשנת 1971 של החברה לחקר ארץ ישראל ועתיקותיה. אוקיי, אז אף אחד לא היה מעולה. אז עכשיו אני אביא את הציטוט האהוב עליי, שנאמר פה, באותו כנס. ואני אנסה לראות מי מזהה את הדובר, אולי חלקכם מכירים את הציטוט. אבל בשנת 1971 נערך פה כינוס גדול של החברה לחקר ארץ ישראל ועתיקותיה. וכל כל המושבים שעכשיו אתם יושבים עליהם מרווחים, אז באמת מלאים באוהבי דת ואוהבי הארץ. ואז עומד פה, איפה שאני עומד, עומד מישהו חשוב, ואומר את המשפט הבא: אין זו אשמת שומרון שאהבת ציון הגיעה אליי באיחור, אולם משהגיע, החלה האמת העתיקה להיחשף בהודעה המלא. שוב אני אגיד, כי זה משפט מאוד מאוד יפה ואני אוהב להגיד אותו. אין זו אשמת שומרון שאהבת ציון הגיעה אליה באיחור, אולם משהגיע, החלה האמת העתיקה להיחשף בהודעה המלא. מי זה שככה משורר משפטים יפים על שומרון? שמעון פרס, חברים, לא, הייתה פה תשובה נכונה, שמעון פרס אז שר הדואר, כן, מה שהיום נקרא שר התקשורת. זהו, עם קצת פחות תיאורות, אני מעיר על עצמי נראה לי וזהו. באמת שמעון פרס אז שר הדואר, לימים, כן, להפוך להיות שר התקשורת. הוא זה שבא ואומר פה את המשפט היפהפה הזה, כן, שגם בעצם הוא מחבר לנו על דברים שאנחנו מכירים, כמו, כן, אשמת שומרון ואהבת ציון. ובאמת, יש איזשהו הפסד גדול שהשומרון, כמו שכן, האזור שאנחנו נמצאים בו, קצת הזכרנו את זה שהיינו ברכבת, שאנחנו נמצאים באזור שנמצא בין שכם לטול כרם לג'נין,
או כמו שקוראים לזה, אזור המשולש הגדול, אזור שבעת החדשה, לצערנו, ליהודים לא כך היה אפשרי להגיע לפה, עד מלחמת ששת הימים. כן, גם לפני קום המדינה לא בדיוק הצליחו להתיישב פה, היה תמיד אזור מאוד מאוד קשה, ובגלל הדבר הזה אנחנו, כן, הפסדנו, מה שנקרא, את האפשרות לטייל פה ולהכיר, וזכינו ורק, כן, ורק שנה מאוחר יותר אנחנו יכולים להגיע לפה ולטייל. ובאמת המשפט של ברס שאני אמר פה, זה משפט שתמיד אני אוהב להגיד אותו ככה, הוא משפט יפה, והוא גם בעת מדבר על החשיבות של הטיול שלנו פה היום. אנחנו כרגע נמצאים בתיאטרון של העיר, כן, תיאטרון שבעצם נמצא בכל עיר רומית קלאסית, אבל מה שיפה פה בתיאטרון, שהוא למעשה תיאטרון שהוא מתקופת, כן, אנחנו נראה תקופת בית שני, אבל הוא מתבסס על יסודות מתקופת בית ראשון. מאחוריכם, זה עכשיו יהיה לכם מאוד מאוד קשה לראות, צריך בגדול לעמוד במקום שלי בשביל לראות את זה, אבל מעלינו, ממש, כן, איפה שהלייזר עכשיו, ממש מעל קו הראש שלכם, אתם לא יכולים להביט למעלה, גם אם תנקעו את הצוואר אתם לא תצליחו לראות, אבל שם יש את קו החומה של האקרופוליס, של העיר העליונה. כן, העיר העליונה שבונים עומרי ואחאב, כן, בעצם הם בונים, כן, קונים את ההר, יוצרים למעלה במה של 30 דונם, תחשבו על מה שאורדוס יעשה בירושלים, 800 שנה מאוחר יותר, הם עושים באותה תקופה כבר כאן בשומרון, ולמעשה בונים באמת משטח ענק של 30 מטר, שהוא יהיה העיר העליונה, ובהמשך גם אנחנו נעלה ונראה את כל את המבנים החשובים שהיו שם, והמבנה הזה לכיוון שלנו יש לו חומת סוגרים, כלומר חומה עם, כן, עוד איזשהו רווח לקצת חללים פנימיים, ועוד חומה. כנראה החומה נבנתה מהסיבה הזאת, כי באמת היה צריך משהו מאוד מאוד חזק שיחזיק את מה שהיה פה מעלינו. יוחנן, אתה יכול לבקש שיחברו את הפנסים שם? זה מאוד מסנבר. חברים, אם אפשר בלי פנסים, אני מנסה לסנבר את עצמי וזהו. ובאמת החומה הזאת מסתבר שהיא לא הייתה רק חומה מאוד מאוד חזקה, שככה שידרה רק עוצמה למי שעומד פה למטה ומסתכל למטה ושובר את הצוואר שלו, שהוא מנסה להסתכל לכיוון העיר העליונה, היא גם הייתה חומה מאוד מאוד מפוארת. עד כמה מפוארת, עד כדי כך שהיא הייתה מאותרת בכותרות כמעט קורנטיות, כותרות פרוטו-איוליות, או מה שנקרא בעברית, מה שיש לכם על החמש שקל, אלא אם כן יש לכם מטבע של ויצמן. כן, כותרות פרוטו-איוליות, נמצאו פה חמש כאלה, כן, אחת היא קצת שבורה, היא נמצאת פה למעלה, אבל בלילה מומלץ לא לעלות כי סכנת החלקה. אחת מהן נמצאת בבית הנשיא, בחצר בית הנשיא. פעם הבאה שתבקרו בבית הנשיא, יש שם איזשהו גן ארכיאולוגי קטן בחצר, אז יש שם כותרת פרוטו-איולית שהגיעה מכאן משומרון העתיקה. עכשיו תחשבו על כותרות כאלה, כן, מאוד מאוד יפות, שמאתרות לכם את החומה. כלומר, בסוף, הרעיון פה זה לא רק להראות אני חזק, אלא גם להראות אני עשיר. כן, אני עשיר ואני חזק, זה מאוד מאוד הולך ביחד. אנשים פה מכירים את הבית של מוני בלמסר בשכם? כן, מי שלא מכיר, כן, בראש שכם יש בית באמת מנקר עיניים בצורה יוצאת דופן, בולט, יפהפה, מדהים. כל קבוצה, כן, כל בן אדם שרואה אותו בפעם הראשונה בטוח שמדובר באיזשהו מבנה דת מפואר, אבל זה בית פרטי. ולמה מוני בלמסר בונה, כן, חוץ מזה שהוא יכול ויש לו כסף? כי בסוף הוא גם רוצה להראות שהוא האיש הכי חזק בשכם, כן, אמנם הוא לא ראש העיר, אבל כל בן אדם שקם בשכם בבוקר ומסתכל למעלה, כמו שאנחנו מנסים להסתכל פה על החומה ורואה את הבית הזה, אז הוא מבין שזה הבית הכי גדול, הכי חזק והכי יפה בשכם והכי גבוה, ולכן זה האיש הכי חזק. ואותו דבר פה בעיר, כן, בונים לנו, עושים לנו חומה, גם כן מאוד מאוד חזקה, אמרנו חומת סוגרים, וגם חומה שיש לה את אותם כותרות שמאתרות אותה, ובעצם הדבר הזה משדר לכל מי שמגיע, כאן חיים טוב. כאן חיים טוב, כאן חיים, וכאן חיים חזק, וזאת החומה שהתיאטרון מתבסס עליה. התיאטרון שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מה שאתם שומעים עליו עכשיו, זה למעשה שרידי התיאטרון. היום יש פה כ-1,000 מושבים. בעבר, בחלקים היותר עליונים, שעם השנים פורקו, התפרקו, הלכו לשימוש משני,
היו לפי השערה עוד כ-1,500 מקומות, כלומר סך הכל יכולת להכניס פה לפי הדעת הממעיטים 2,500 איש, ותחשבו על, כן, על החיים הטובים בסבסטיה שהולכים לתיאטרון, והאמת שזה לא רק מה שהיה בעבר, אלא גם פה בשומרון של ימינו, כן, עשו הופעות, היה פה הופעה של, של שלמה ארצי, הופעה האחרונה הייתה פה של יורם גאון לפני משהו כמו 7 או 8 שנים, לצערנו מאז, מאז לא הייתה הופעה פה, אבל לפני כחצי שנה הייתי פה עם צוות של מחלקת הנוער של מועצה אזורית שומרון, ודיברו על זה שאחרי ש... כן, אחרי שתיגמור הקורונה מתישהו, אז, אז עשו פה איזו הופעה גדולה לנוער השומרון, באמת מקום יפהפה ומדהים, בטח הם מגיעים פה גם בשעות היום, ואז אפשר לראות את מה שנמצא מאחוריי, שמעשה איזה, כן, רכס, שאנחנו קוראים לו רכס חומש, המחיצה השומרונית, שלמעשה חוצץ את השומרון בין צפון לדרום ואת נוף, נוף יפהפה ומרשים, והתיאטרון הזה כמובן בנוי בצורה שכל תיאטרון בעת העתיקה בנוי, למעט מקומות כמו קיסריה שרוצים את הרקע של הים, ומה הרעיון שלו שהוא בנוי בכיוון הזה דווקא? השמש לא מסנוורת. בדיוק, שהשמש מסנוורת אותי, נכון, הדבר הראשון שמלמדים מדריכי טיולים זה שהשמש תסנוור אתכם ולא את עמוד דרכים. כן, וגם היום שאנחנו הולכים ל... כן, אם, כש, הולכים לתיאטרון או משהו כזה, אז השחקנים הרי בדרך כלל הם מסנוורים, הם לא רואים את הקהל. כן, בדיוק מה שקורה פה, עומדים השחקנים על, ה... כן, על הבמה שנמצאת מאחוריי, לא רואים את הקהל, הקהל רואה אותם, והם מופיעים. והתיאטרון הזה הוא באמת תיאטרון שמושקע בו, חוץ מכל ההשקעה של הבנייה, אז כמובן, ההשקעה פה כל כך גדולה שמובאות לפה אבנים מחוץ לארץ ישראל. מאחורי יש עמודים ששוכבים, כן, וחלקם גם עומדים, שעשויים משיש, כן, שיש שהובא לפה מאירופה, לא מארץ ישראל. שוב, בסוף להראות את, את הכוח ואת העוצמה ואת האפשרות של העיר הזאתי. כי באמת שומרון, כמה שהיום זה נראה לנו איזשהו מקום ככה, כן, שצריך להגיע אליו באמצע הלילה בחשאי. היו ימים שהתבאת הייתה מקום גדול ומפואר, ולא סתם, יש, כן, יש בחז"ל המון המון, כן, ביקורת על יושבי תיאטראות וכולי, כי באמת יש פה מלחמה מאוד מאוד גדולה. תחשבו על, על הפיתוי הגדול הזה, על הדבר המרשים הזה שיש מולך, ואומר לך, בוא בוא, תפתח ספר, אל תלך לתיאטרון היפה הזה. באמת זו מלחמה מאוד מאוד קשה, וכן, כמו שהיום, כן, יש לנו את המכשיר הזה בכיס, שמנסים לגרום לנו להוציא אותו כל 30 שניות, אז ככה גם פה רוצים שנגיע לפה כל יום, ולכן באמת משקיעים פה את מיטב, מיטב התשתיות. עכשיו אנחנו נצא מהתיאטרון, נטפס למעלה, לפסגת האקרופוליס, ושם נפגוש את עומרי, את אחיו, את אורדוס, וגם את הקיסר החשוב שהיום אנחנו מציינים את החודש שלו. זה החומה, חומת הסוגרים, שקצת קשה לראות עכשיו בנויה בצורה של מה שנקרא ראש פטין, כלומר אבן עם המימד הצר ואבן עם המימד הרחב שלה, כלפי, כן, כלפי חוץ. הנה, או, תודה, זה יפה, עכשיו רואים את זה יותר טוב. זאת, ה, כן, זאת החומה, אפשר לראות שהיא עברה, כן, הרבה גלגולים שונים. ומה שנמצא פה צמוד אלינו, המגדל היפה הזה, שרואים שהוא בעצם לא מחובר באמת, זה מגדל שהוא מגדל הלניסטי. הלניסטי, כלומר הרבה יותר מאוחר, ויש לו מקביל, ב, כן, הוא בפינה הזאת ובפינה ה... הוא בעצם של הפינה הצפון-מזרחית, והפינה הדרום-הערבית יש גם כן שאריות של מגדל דומה, שבעצם זה היו שני מגדלי שמירה שבתקופה ההלניסטית הגנו על האקרופוליס של העיר, על החלק העליון של העיר. החומה טוב חברים, אז אנחנו עכשיו נמצאים בפסגת העיר שומרון. האמת שזו פסגה מלאכותית לגמרי,
כן, מה שקרה, שאמרנו שלנו פה שתי משלחות חפירה, אחת ב-1910, השנייה מתחילה פה ב-1935, וכמו שהסבירו קודם, בעצם כל מה שחופרים צריך לחסות בחזרה, אבל פה בעצם מה שקרה שחפרו, כן? חפרו את החפירות שתכף נראה שנמצאות כרגע מאחורי חלקכם, נמצאות פה מערב אלינו, חפרו, ואז פורץ המרד הערבי הגדול, ומכיוון שהחופרים פה, אמנם הפועלים היו ערבים, אבל כל מפקדי, כן, מנהלי החפירה היו בריטים והיו יהודים, אז כולם נסוגו, וככה יצא מה שיצא, שיש לנו היום פה את הגבעה המלאכותית עוד לגמרי, שוב גבעה מ-1936, שככה היא נשארה, ובעצם מה שזכרנו שנחשפו לנו הדברים שתכף נדבר עליהם. אבל כשנמצאים פה בפסגה, אז אפשר, אני נדבר על כמה דברים, קודם כל נתחיל מה שנמצא מאחוריי, בסדר? ממש מאחוריי, נשלוף את הנזר הזה, ככה. בפסגה שנמצאת שם, בסדר, אתם רואים שם איזשהו מבנה, כן, בדיוק יש מבנה מואר ולידו עוד פנס תאורה, ומתחת לזה זה הכפר נקורה, בסדר? אז המבנה שם, שנמצא, שוב, כמו שאני מצביע עליו, כן, הוא נקרא, נקרא שייח שעלה. שייח שעלה, שייח זה, מה זה שייח? שייח זה אדם זקן, אדם מכובד, נכון? שייח שעלה, מה זה שעלה? לא? שעלה זה אש, משהו שורף. מי הוא אותו איש מכובד ששורף? אליהו הנביא, נכון מאוד. יפה, מי לנו נביא זוהם ושורף כאליהו? ובאמת, כן, הסיפור, כן, הסיפור שבעקבותיו כנראה יש לנו את המקום שנקרא שייח שעלה, זה הסיפור שמסופר לנו בספר, כן, בספר מלאכים, תחילת ספר מלאכים ב', כן, שאחזיה, מלך ישראל, נופל, ואז הוא שולח את השליחים שלו לשאול בבעל עקרון, האם הוא, סליחה, בבעל זבוב, בבעל זבוב, אלוהי עקרון, האם הוא יחיה או ימות, וכן, השליחים יוצאים לדרך, ואז פוגש אותם אליהו, ואליהו אומר להם, בלי אין אלוהים בישראל, ככה אתם הולכים, תדעו לכם שזה, שתגידו לאחזיה שהוא ימות בגלל הדבר הזה. חוזרים השליחים לאחזיה, מספרים לו את זה, אחזיה אמר להם, את מי פגשתם? אמרו לו, פגשנו איזה מישהו, שיער ארוך, אזור אור על מותניו. אמר, אני מכיר, זה אליהו, יש לנו כבר מה שקרה, היסטוריה משפחתית לא ידידותית. לכו, תגידו לו שאני קורא לו. ואז הוא שולח את שר ה-50 בעצם, היינו קוראים לזה מ"פ, כן, יחד עם 50 לוחמים, אומרים לאליהו, בוא, המלך קורא לך. ואז אליהו, בלי להתבלבל, אומר להם, אם יש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים ותשרוף אתכם. וככה באמת קורה. טוב, החברים רואים את זה מרחוק, אבל המלך זה מלך, אומר לפלוגה השנייה, יאללה חברים, לכו בבקשה, תקראו לאליהו, תביאו שאני קורא לו. מגיעים, אומרים לאליהו, סליחה, אדון אליהו, המלך קורא לך, בבקשה תגיע, ואליהו שוב חוזר על אותו דבר, מי שאלוהים אני, תראה את אש מן השמיים ותשרוף אתכם, ובום, עוד 51 נשרפים, כבר 102 שרופים. אבל אז מגיע השלישי, כן, והמימפי השלישי, הוא כבר, כן, הוא כבר רואה את כל השן של החברים שלו סביבו, הוא כבר מבין כן, שהוא חייב עכשיו להימלט מהדבר הזה, והוא נופל על פניו ומתחנן בפני אליהו, ואליהו בעת מצד אחד לא הורג אותו, אבל כן אומר לו, תגיד לאחזיה שכל זה לא יעזור לו, והוא ימות. והסיפור הזה, כן, וקודם קצת אפרט בשיחה שנעשתה דברי בעת על הדמות הזה של אליהו ומה הוא עושה, והאם הוא עושה מה שצריך, אז בעת מה שמעניין בסיפור הזה, שאחרי הסיפור הזה, בעצם אליהו יורד מהבמה, כלומר זה הסיפור האחרון שלו שהוא מוכיח וכו', מפה בעצם מתחיל מסע פרידה מאליהו. כלומר אליהו הנביא, כן, שבית היה נביא מאוד מאוד גדול, אבל כן, יש בית לפעמים הייתה לו עוצמה מאוד מאוד גדולה, שמה שכך יכול להיות שפעמים הוא השתמש בו יותר מדי או משהו כזה, ולכן כך הוא בעצם, כן, מסיים את דרכו. אחרי שאנחנו מכירים את הסיפור הזה, אז אנחנו מגיעים למקום הזה ופוגשים פה את האתר הזה שנקרא שייח שעלה, שאני הצבעתי לכם עליו, אבל רק שתבין איך הוא נראה ב... כן?
שתבין איך המבנה נראה במציאות. צייר מבנה, צייר מבנה שיש לו כתובת ביוונית. כן. אוקיי, ועל הכתובת, כן, ועל הכתובת מבקשים מישו שיברך את סטפן. כן, מי זה סטפן? סטפן זה התורם. סטפן זה התורם שתרם את הבית הזה לכבוד אליהו. כן, סטפן זה התורם. היום כן היינו, כן, תחשבו איזה תורם גדול של היום, איזה רנארד כזה. כן, הוא התורם הגדול, ותברך אותו שתרם את הבית הזה לכבוד אליהו. ולכן המבנה הזה נקרא שייח שאלה, ושוב, כן, מסומנת פה בחץ הכתובת שנמצאת שם בכניסה. ראוי זה נמצא בפסגת הכפר נקורה. שוב, מבנה מאוד מאוד יפה, שבאמת מדהים לראות איך, כן, איך הסיפור של אליהו הנביא, בעצם עם המסורת, מצליח להגיע ממש ממש עד לימינו אנו. עכשיו אני אעבור לצד השני. בסדר, פשוט. רק שנייה, יוחנן, איפה זה? ככה, המים, המים אמרנו ש... רגע, איפה זה בשטח? שוב... רגע. שתי ידיים למלא דברים. ככה, זה. זה עם האור? בדיוק, זה עם האור, המבנה המואר שם. זה, זה נקרא שייח שאלה. כן, מתחתיו זה הכפר הנקור, שאמרנו שממנו הייתה אמת מים, עין הרון. יש שם נקבע שממנה הגיעו המים לכאן לסבסטיה, כן? בהמשך הייתה גם מה שהגיעה מ... המשך גם הייתה אמת מים שהגיעה ישר מ... כן, הגיעה משכם, זה אחד מהחלקים שלה. אני עכשיו עובר לכיוון, כן, אני עובר לכיוון מערב, אתם פשוט תסתובבו. כן, כן, אמת מים נזכרה בשנות ה-80 ומזהו חלקים שלה. אני לא זוכר בדיוק, יש מחקר של איזה... תשלחי לי וואטסאפ אחרי, אני אשלח אותה. טוב, ככה, אנחנו כרגע נמצאים כמו שלנו בפסגת התל, מתחתנו קבורים שרידי ארמון מלכי ישראל. ולמעשה, פה מתחתנו ממש ככה, ממש פה מאחורי העצים, יש לנו את המרתפים של ארמון מלכי ישראל, כאן, כן, כאן שמו את היין ואת השמש של הארמון. זה בצד אחד של הפסגה, ארמון מלכי ישראל שם פה מתחתנו. והצד השני של הפסגה, זה, סליחה, כל מי שעומד פה, אני אומר לכם, זה הדבר הזה בדיוק, תודה רבה. זה שרידים, אלה בעצם היסודות של מקדש אוגוסטוס. אנחנו היום מציינים את חודש אוגוסט, נכון? מי זה אוגוסט שקיבל ככה חודש על שמו? קיסר. קיסר, אבל לא סתם קיסר, כן? קיסר כל כך יקר שכנראה שאשתו הייתה מורה. הוא סידר לחודש חופש עם 31 ימים. ובאמת, כן, אורדוס, שאנחנו יודעים שבירושלים הוא לוקח את בית המקדש היהודי ומפאר אותו, אז פה באזור שהוא נוכרי לגמרי, הוא לוקח מבנה, והוא בונה מבנה מאוד מאוד, כן, מאוד מאוד מרשים לגובה של 12 מטר לכבוד אוגוסטוס, אוגוסטוס סבסטיוס, כן? תראה, כן, סבסטיוס זה המפואר, או הנעלה. תראה? זה פה? רגע, יפה, זה לא פה, לא, זה מצרפת, אבל זה מבנה דומה למבנה שהיה פה. כן, המבנה הזה היה מבנה בגובה של 12 מטרים. עכשיו אנחנו איכשהו עומדים... זה הפרטיון? יפה, עכשיו אנחנו איכשהו עומדים יחסית בגובה קרוב לגובה של המבנה הזה שהיה. היה פה מבנה בגובה של 12 מטרים שהאורדוס בונה, כן, הוא קורא לעיר השם הקיסר אוגוסטוס סבסטיוס, כן, אמרנו אוגוסטוס זה הקיסר עצמו, אז המקדש נקרא על שמו, והעיר גם כן נקראת סבסטיוס על שם הקיסר הנעלה שהוא הפטרון של ישו, והמקדש הזה כל כך גדול שיוספוס, שיוספוס שאנחנו מכירים אותו, יוספוס פלאביוס, שהרבה פעמים אנחנו מתארים אותו כמגזימן וכולי, אז הוא מתאר לנו אבל שהמקדש הזה הוא כל כך מפואר שרואים אותו מהים, מקיסריה. עכשיו, אני מבקש מכם, עזבו רגע את הציניות כלפי אורדוס, תסתכלו אחוריי, רחוק רחוק, אנחנו רואים את האורות של נתניה בצד שמאל ובצד ימין חדרה. בסדר, זה האורות הרחוקים מאיתנו, כלומר אנחנו רואים מפה, ואני יכול להבטיח לכם, הייתי פה מספיק ימי חורף, קרים, אבל צלולים, שגם רואים פה את הים. בסוף, אנחנו תמיד אוהבים לצחוק על יוספוס, להגיד בוא נו, הוא מגזים, הוא חרטט וזה, וזה נכון, המון פעמים. רגע, אתה רואה את תחנות כוח מפה? מה? תחנות כוח לא רואים פה, כי הם טיפה יותר צפונה כנראה. אני אומר, אבל הנה, אנחנו כן רואים פה גם את נתניה וגם את חדרה, כלומר כן, האורות הרחוקים שרואים זה מישור החוף. כלומר, באמת איזשהו מקדש מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד מפואר, שבאמת אורדוס מצליח לעשות את הקישור הזה, גם אגב, בין קיסריה, שגם נקראת על שם הקיסר, לבין סבסטיה, שגם היא נקראת על שם הקיסר, ואמרנו אלה השרידים שנמצאים פה מתחתנו. הדבר האחרון שנדבר עליו פה,
זה על, על השנבים, שנבי שומרון. חרסי שומרון. חרסי שומרון, אז כמו שנראה טיפה למטה, התמונה של השנבים. אז ככה, אנחנו מכירים, כולנו מכירים את הביטוי שאנחנו רוצים להגיד על משהו שהוא מרוחק, שאנחנו מדברים על מגדל השן, נכון? כן, אותם אנושבים שיושבים במגדל השן ונתקים מהעם, ובאמת, בדיוק, והביטוי הזה של, כן, של מגדל השן, הוא באמת מגיע מפה מסבסטה, מהתוכחות של, כן, מהתוכחות של הנביאים, כן, כמו שאומר עמוס, כן, מדבר בגנות אנשי שומרון, כן, השוכבים על מיטות שן וסורחים על הריסותם ואוכלים קרים מצון ועגלים מתוך מרבק. כן, כלומר, אנשים שסורחים על מיטות, כן, תחשבו, כן, אתה מתאר את זה משהו שככה שפוך על המיטה ורק אוכל, כמה, כן, איזה סמל זה לשחיתות. ובאמת, בשביל להבין מה זה מיטות השן, אז בחפירות פה נמצאו, רגע, בסדר, נמצאו פה, כן, תהיינו, מי שיהיה פה? כן, מי שיש לו תאורה, זה הזמן להעיר. כן, נמצאו פה, כן, נמצאו פה שנהבים, כן, שנהבים, אנחנו מדברים על איתורי שנהב, אנחנו בעצם מדברים על איתורים בגודל של 10 על 10 סנטימטר, כן, איתורים מאוד מאוד יפים, שמה שיפה, שלא רק שאיתורים כאלה נמצאו פה, יפה, זה לא רק איתורים שנמצאו פה, אלא, כן, איתורים, רק תחשבו על איתור כזה שמגיע לפה, כלומר, לקחת שנהב, שנהב זה אומר שאתה צריך להביא אותו מאפריקה או מאסיה, כי בארץ ישראל אין לך לא פילים ולא קרנפים ולא היפופוטמים, כן, שנהב כזה שיגיע, וגילפת אותו בצורה מאוד מאוד יפה, זה רק מראה, כן, מראה בית על העושר הגדול. ומה שמדהים, שמתי שמבצעים חפירות בנינווה, כן, מוצאים שם שנהבים שבגב שלהם יש כיתוב בכתב פיניקי ובכתב עברי, כלומר שנהבים שהגיעו מפה, כלומר, כן, מחריבים את שומרון, אבל מה שקרה, אנחנו לא עושים סתם, אם יש משהו שווה, אנחנו לוקחים איתנו. והשנבים האלה באמת מגיעים, כן, מגיעים אפילו עד לנינווה, רק להראותכם כמה הדבר הזה הוא... איפה הם נמצאים היום? איפה הם נמצאים? היום רובם נמצאים אצל הבריטים. והמוזיאון... כן, בגדול רוב הדברים השווים נמצאים אצל הבריטים, שגרזו את רוב העתיקות של המזרח התיכון. גם אצל הגרמנים יש. גם אצל הטורקים. כן, אבל אתה אומר, הבריטים הכי... היו הכי רציניים בחפירות, ולקחו לעצמם הכי הרבה. ובאמת, כן, ובאמת אותם, כן, אותם שיניים, כן, אותם מגדל השן שבאמת מייצג את הניתוק, זה הדבר הזה שנמצא פה בעיר שומרון, וזה הדבר שנמצא בין השאר פה בתחתית המקום שנמצא פה מתחתנו בארמון מלכי ישראל. אנחנו עכשיו... מה רואים בארמון ישראל? יפה, אז אנחנו עכשיו נרד למטה, נגיד שם, גם ננסה להראות איפה זה הקברים של מלכי ישראל, וגם נגיד כמה מילים על חרסי שומרון, ומשם נתחיל לצעוד למטה, כי אנחנו צריכים גם לסיים את הסיור היום. לא. ארמון של עומרי ואחיו, באמת השושלת שהקימו פה את העיר הגדולה והמפוארת הזאתי, וסביב ה... כן, סביב הארמון הזה, כן, יש לנו פה גם בית מחסנים שנמצא, נמצאו פה המון המון אוסטריקונים, אוסטריקון זה חרס שכתוב עליו, שאנחנו מכנים אותם חרסי שומרון. כן, עכשיו חרסי שומרון, אלה סך הכל קבלות. עכשיו, בגדול אני היום שאני קונה בחנות ומקבל קבלה, אם אין לי צורך עכשיו להביא איזה, כן, לקבל איזה החזר, לפח. אני זורק אותה לפח. אבל הקבלות האלה מסתבר שקבלות בעת מאוד מאוד חשובות ומאוד מאוד משמעותיות, כאלה קבלות שמלמדות לנו בעצם על חלוקת הנחלות והגבולות שהיו פה בתוך האזור הזה. אנחנו פותחים את הקבלות ופתאום מוצאים כל מיני שמות שאנחנו מכירים אותם, כן, כל מיני שמות של מקומות שפתאום בדיוק מצלצלים לנו מוכר, כן, אם זה... אבל זה רשום בטאבו, זה לא קבלה. מה? רשום בטאבו, לא קבלה. לא, יפה, בעזרת הקבלות... יין, זה... יפה, בעזרת הקבלות, כן, קבלות על יין ועל שמן שמעלים כמס, אנחנו מצליחים לסדר, כן, זה לא זמן מאוד מאוד אריך בזה, אבל במחקרי יהודה ושומרון חלק א', מי שירצה, יש מאמר מאוד מאוד ארוך של דוקטור אריה בורנשטיין על העניין הזה, אבל באמת זה עוזר לסדר את כל הפריסה בעצם של ההתיישבות באזור פה, ומה שאנחנו לומדים מתוך הדבר הזה, ניתן כאן אנקדוטה אחת, זה על בנות סופחד, כן, הידועות שהן בנות, שלא רק שהן היו בנות חשובות וגדולות וזה, בית הייתה להם נחלה עצומה, כן, הנחלה שלהם הייתה
רכס חומש, שזה רכס אחד צפון עלינו, ועד לעמק ישראל, ועד לתרצה במזרח, ועד, כן, ועד למישור החוף במערב, באמת שטח עצום וגדול, ואת כל זה אנחנו לומדים, לא בהכרח רק מתוך תיאורי התנ"ך, אלא מתוך הקבלות האלה, שבעצם אתה מסדר את הקבלות אחת ליד השנייה, וככה אתה מצליח לצייר. וגם מה היה כתוב על הקבלות? כתוב מה הביאו ומאיפה. ובעצם אנחנו מצליחים להתאים שם שמות לדברים שאנחנו מכירים היום, ולשמות תנ"כיים. 800 שנה אחרי, איך זה יכול להיות? 800 שנה אחרי, איך זה יכול להיות? אבל שמות, בסוף, הנה, העובדה ששמות כאלה שלנו היום כפר, היום סמוך לבין קרני שרון לקדומים, יש כפר שנקרא עמתין, שמזוהק הכפר אל מתן. כן, יש לנו, אנחנו מצליחים, כן, יש בזריה שהייתה אביעזר, יש לנו המון המון זיהויים. אז זה דבר אחד, אבל שוב, אנחנו ממש קצרים בזמן, כי צהל כבר ביקש שאני אסיים לפני 5 דקות. אבל דיברנו, כן, נורמה דיברה על קברי המלכים. איפה הם קברי המלכים? ככה, שימו לב, אני כרגע מצביע, מי שרואה שפה, אני בעצם מצביע על קיר, אני מצביע על מהצד. כן, הקיר הוא בעצם, הוא המשך ישיר של ה... יפה, תודה. בסדר, יפה, פה למטה, יש שם את אחת הכניסות לקברי המלכים. כן, עכשיו, תחשבו את מה זה, כן, מה זה אומר מלך שנקבר בעצם בתוך הבית שלו, כן, דיברנו על זה שאומרי, הוא מקים פה את הממלכה בשביל להראות, הנה, אני מספיק חזק ואני זה שקובע פה. כן, זה בעצם אומר, הנה חברים, השושלת שלי היא שושלת חזקה והיא תמלוך לעולם. האמת שזה מחזיק לו 4 דורות, אבל באמת שושלת מאוד מאוד חזקה שמחזיקה פה, ואומרים לאחיו כנראה, שוב, לפי המחקר של נורמה, תמונים ממש ממש פה, ממש ממש קרוב אלינו. אז הנה, אנחנו ככה נסיים, כן, שיבחנו אותה מאוד, אז אנחנו בעצם נסיימים עם פרידה מעומרי ואחיו, אולי גם אפשר להודות להם על כל הדבר הנפלא הזה שהם בנו. ובאמת, האמת שאני מסיים סיור בסבסטיה, מעסיק אותי, ואני אומר, בואנה, כאילו, איך מגיעים לפה, והמקום הזה לא קיבל מספיק את הכבוד שלו. נכון. לא מקבל מספיק את הכבוד שלו, אבל זה תמיד מחזיר אותי לאיזשהו מאבק מאוד מאוד ראשוני שיש בתוך עם ישראל, עוד אצל בני יעקב, בין יהודה לבין יוסף. כן, שתי כוחות מאוד מאוד חזקים, כל אחד מהם מלך בפני עצמו, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר, מה שנקרא, מי שניצח בהיסטוריה, היה יהודה והייתה ממלכת יהודה. ולכן היום אנחנו נקראים יהודים, ועיר הבירה שלנו היא ירושלים, אבל אסור לנו לשכוח שהמון המון מהשורשים של העם שלנו מצויים גם כאן, גם בשומרון, ושגם, כן, גם בעצם בני יוסף והמלכת יוסף הם חלק מאוד מאוד חשוב מעם ישראל. זהו חברים, תודה, אנחנו עכשיו מתחילים לחזור חזרה. שנביאים מצאו פה. חברים, ככה, אנחנו עכשיו חוזרים לכיוון שלכם, בסדר? כלומר, הכיוון שממנו יורדנו עכשיו, הולכים, יש פה ממשיכים עם השביל, ותכף בשביל תהיה ירידה שבה עלינו מול הכנסייה, בסדר? אני יורד שם, אני עכשיו יוביל אותנו חזרה. כמובן, זהירות בירידה, בסדר? זה הכל, ותודה רבה לצה"ל, באמת על ה... תודה רבה, תודה רבה. אני חייב להגיד לכם שפעם אחרונה שהיינו פה בלילה, באמת, לא רוצה להגיד איזה נחלבים היו פה, אבל הם לא עשו את העבודה כמו שצריך. ובעת הרגשנו חשש לביטחוננו, והפעם בבית גזצר הצנחנים עושה פה אורך העבודה, אז תודה רבה. חברים, אנחנו צועדים חדרה על השביל לכיוון הכבישה.